תגיד לי, מה אני עושה איתך כאן הערב הזה? אתה עוסק בענייני גב וצרות וניתוחים, הנה סיפרת לכם הרבה עליו. והתוכן של דבריו מרתק ביותר וקשור מאוד לערב המרכזי הזה, לנושא המרכזי של הערב הזה. אז אני אלך ישירות. תגיד לי, דיברנו קודם על סטרס לאומי, על טראומה לאומית. יש איזה השפעות על המקצוע שלך ועל התחום שלך? ערב טוב לכולם. ערב טוב לכולם, שומעים אותי? כן. אני ברשותך 2 דקות אציג את עצמי, כי לא יודע אם... חשבתי שכולם מכירים אותך. לא נראה לי. אז שמי יאיר הנדלר, אני גר בקיבוץ משהו כמו 3.5-4 שנים. אני עובד בבלינסון, במחלקת נוירוכירורגיה, כחלק מיחידה של מנתחי עמוד שדרה. אנחנו משהו כמו בין 8 ל-9 מנתחים יותר מ1,000 ניתוחים בשנה. ושלא כמו פרופסור לוין, אני פחות פוליטיקאי, אני יותר הרופא שהוא קו ראשון עם המטופלים. ואני, זאת אומרת, חלק מהדברים שנאמרו פה, אני מאוד מאוד מזדהה ומאוד מאוד מסכים, בין אם זה העניין האופטימי והעניין המערכתי, הראייה היא פחות מערכתית, אבל כן, אני חייב להתייחס למשהו קטן שנאמר פה לפני, ברשותך, שאני לא חושב שהמערכת השתנתה מאוד מה7 לאוקטובר. זאת אומרת, אני לא חושב שהיה טוב, ומ7 לאוקטובר פתאום דברים קרסו. אני חושב שדברים פשוט צפו, כמו... זאת אומרת, זה מה שקרה לנו בכלל כמדינה. פתאום הבנו מי מסביבנו, והבנו מה קורה, וזה גם במערכת הבריאות. זאת אומרת, פתאום הבנו, כי יש לי משפחה בעוטף, ואני יודע שהחבר'ה שם הם ילדים שעד גיל 10-11 עושים פיפי במיטה, וכולם מטופלים או לא מטופלים, כי אין כוח אדם. אז זה משהו שהיה, ויכול להיות שהוא צף עכשיו קצת יותר, אבל בהחלט משהו אני חושב שיש קצת ניתוק בין המערכת לבין מה שקורה בשטח, ואני מאמין שזה בכל מיני נושאים. יש פה את אחותי דנה שהיא במערכת החינוך, ואני חושב שהיא גם רואה את זה, וגם מסכימה איתי. אז לשאלתנו, סליחה שאני... אחזור אם כן לשאלה החשובה, ההערה שלך, האם יש קשר בין הסטרס הלאומי לבין התגברות התופעה של כאבי גב? אז כן, יש קשר. אני חושב שמשהו כמו 3 חודשים לתוך המלחמה, אי שם בינואר 24, יצאה כתבה במאקו בריאות, שאני הייתי אחד הכותבים, שראינו פשוט עלייה בפניות למיון של כאבי גב. והתחלנו לחשוב למה זה, זאת אומרת, אנחנו מכירים את זה שסטרס גורם לכאבי גב. זה משהו שאנחנו יודעים ומכירים מעבר, אבל פתאום ראינו שיש עלייה והתחלנו לחשוב למה. ומה שראינו באמת זה שכתוצאה מכל מיני הפרשות של הורמונים ואנשים שמסתכלים הרבה מול הטלוויזיה ואנחנו רואים את מה שאנחנו רואים בטלוויזיה, ופשוט הגוף שלנו מתכווץ והשרירים מתכווצים ואתה פשוט קם עם כאבי גב. ואז גם הוספנו כחלק די רוטיני, זה לא משהו שהיה לפני, אבל הוספנו כחלק יותר רוטיני לטיפול כל מיני תרופות אחרות שלא היינו רגילים לתת, בין אם זה תרופות שהן מרגיעות או מרגיעות שרירים, כל מיני דברים כאלה שעוזרים קצת לכאבי גב. אני כן אחזור על משהו שפרופסור לוין אמר, שהרפואה כיום היא יותר רפואה מניעתית ולא רפואה טיפולית. זאת אומרת, אנחנו מנסים לא להגיע לטיפול. אז באמת, כן, אני לא זוכר איפה ראיתי את זה, או ביפן או בסין, שכל 45 דקות הם בחברות הייטק גדולות, הם מכבים לכולם את המחשבים, וכולם צריכים עכשיו להתחיל לעשות תרגילים ומתיחות ולחלץ את העצמות.
וזה לא משהו שקורה אצלנו, אנחנו גם די חוטאים בזה, ויש לי מרפאה בתל אביב, ואני רואה מלא אקטיסטים חבר'ה בני 30, 35, שיושבים 12 שעות מול מחשב, 14 שעות מול מחשב, ומפורקים לגמרי מכאבי גב. אז ישבנות, שזה המחלה החדשה לצורך העניין של המאה ה-21, זה בהחלט אחד הגורמים לכאבי גב. אז גם ראינו את זה במהלך המלחמה, שאנשים יושבים הרבה מול טלוויזיה, צורכים את הטלוויזיה, צורכים את מה שקורה על אמריקה, מגיעים יותר למיון. בואו נחשוב קצת על אלה שישבו כבולים במשך חודשים רבים וארוכים, בתנאים הגרועים ביותר, מתוך הכלובים, בחוץ, כל מה שקראנו בשבועות האחרונים. ונוסיף לזה את מצב התזונה. מה יקרה להם בשנה, שנתיים, 3, 5 הקרובות? אז בהחלט זה משהו שכן ראינו, ודווקא ראינו אצל התצפיתניות המדהימות שהגיעו אלינו לבדינסון, זה שהיו כאלה שכן עשו התעמלות בשבי במהלך השנה ו3 שהם היו שם, והיו כאלה שלא. ראיתם הבדל? סליחה? וראיתם הבדל? וראינו הבדל מבחינת הרמות סידן, רמות ויטמין D וכל המטאבוליזם של זה. כמו לצורך העניין אסטרונאוט שטס לחלל, הוא נמצא חצי שנה בחלל, אז יש הרבה משקל על המשקל של הגוף. זאת אומרת, עצם נבנית כשמופעלת עליה לחץ. ואם אנחנו רק יושבים כל הזמן ולא מפעילים לחץ על העצמות, אז אנחנו מאבדים את הסידן. אסטרונאוטים בחלל, שהם חוזרים אחרי חצי שנה, הם חוזרים ממה שנקרא אוסטאופורוזיס, והם צריכים להיות מטופלים בזה. אותו דבר פה ראינו אצל התצפיתניות שהגיעו אלינו לבדינסון, ששתיים מהם כן עשו פעילות גופנית במהלך השבי ו3 לא. אז כן, היו הבדלים גם בבדיקות דם, לא עשו להם צפיפות עצם, אבל כן היו הבדלים במטאבוליזם של סידן וויטמין D. אז בוא נסכם את העצה שלך לעם היושב כאן, כנציגי העם בציון, היות וכולנו, אני חושב שאני מייצג את כולם, צופים הרבה יותר בטלוויזיה, או קוראים אירועים ואנחנו מיד נצמדים, בכל כיוצא באלה. הב לנו מעשותיך, מה עלינו לעשות על מנת להתמודד עם הבעיות עליהן אתה מצביע. אני יכול ברשותכם לשים איזושהי מצגת? בוודאי. אוקיי, שזה הבאת אותה, לא? אז בואו נראה, אוקיי. זה עניין של כמה דקות. אוקיי, אז זה עמוד השדרה, בואו נעביר הלאה. תפקידי עמוד השדרה הם מורכבים משלושה דברים, ברשותכם אני אעמוד. בין אם זה הגנה על המערכת העצבית, על חוט השדרה, על העצבים, יציבות והתנועה של הגוף. אז כאבי גב, מה השכיחות, מה הגורמים, מה עושים, יש לכם אולי רעיון, מה השכיחות, משהו שהוא שכיח, לא שכיח? מחלה יהודית. מחלה יהודית, כן. אוקיי, אז מה שאנחנו יודעים, אני חושבת שהאחוז גבוה, אחוז גבוה. נכון, כולם סובלים, נכון, מי לא סובל. ומי שלא יסבול, מי שלא סובל, יסבול. יסבול כן. גם הכל אני שואל, בכלל כאבי גב. אז אני אומר, השכיחות של הכאבי גב היא משהו כמו 70-90% מהאוכלוסייה יסבלו בשלב כזה או אחר מכאבי גב. תעבירו בבקשה. דבר שיצטרכו באיזשהו שלב או לראות רופא, או לקחת כדור, או לעשות איזשהו טיפול מסוים. וזו הסיבה השנייה בשכיחותה בעולם המערבי להפסד ימי עבודה. אוקיי? אז הלאה. אז הסיבות לכאבי גב הן רבות. זה שקף שאתם צריכים לשנן, יהיה מבחן בסוף היום. אז זה סתם שקף שאומר, אוקיי, אז אין גבול, המנעד הוא עצום לכאבי גב. זה יכול להיות מסטרס, כמו שדיברנו עד עכשיו, לבין פריצות דיסק, יצירויות, גידולים, שברים, כל הדברים האלה. וזאת הכתבה שיצאה במקום בריאות על כאבי גב והעלייה בשכיחות שלה שראינו במהלך המלחמה.
אז אני אומר, אוקיי, אז לראות טלוויזיה אנחנו חייבים, כי אנחנו רוצים להיות מעודכנים ולראות מה קורה, ואין מה לעשות, זה לא, אני לא אומר אבל לטמון את הראש בחול, זה לא, אבל כן צריך איפשהו לאזן את זה, אוקיי? וזה ככה אנחנו מאזנים, ולמנן את העניין. אז מה שניתן לעשות, אלה כל מיני תרגילים שניתן בבית, לעמוד, להסתכל, להביא איזשהו כיסא, להביא דלי, להרים ידיים, להרים רגליים, לעשות כפיפות, לעשות רוטציות. מה אתם אומרים על הדוגמנית הזאת? אז זאת אמא שלי. ואמא שלי היא הדוגמה החיה הכי טובה שיכולה להיות. אמא שלי לא הייתה ספורטאית גדולה בחיים שלה, אבל לפני כמה שנים סבלה מכאבי גב. אמרתי, אוקיי, בסדר, טוב, יאללה, לכי תעשי פעילות גופנית, וכיום היא עושה 3 פעמים בשבוע פעילות גופנית. היא גם קצת חוטאה, כי היא יושבת הרבה מול הטלוויזיה, אין מה לעשות, אבל כן, היא קמה ועושה פעילות, וזה משהו שהוא סופר חשוב. בימים האלה שקר, אז אפשר לעשות בבית, אם יותר נעים בחוץ, עדיף לצאת החוצה, גם לקבל קצת אור שמש, אוויר, ולעשות פעילות גופנית. מדובר על ממוצע של 3 שעות בשבוע. זה מה שאתם צריכים לתת לעצמכם. זאת אומרת, 3 שעות בשבוע להגיד, אוקיי, בעלי, תעזוב אותי, אשתי, שחררי ממני, ולכו לעשות פעילות גופנית. אלה ההמלצות, אוקיי? עכשיו, למי שיש כבר כאבי גב, מה אנחנו יכולים לעשות? אז יש 3 דרכים לטפל בכאבי גב. 3 דרכים לטפל בכאבי גב. וזה 3 דרכים שבכלל, בקטע, כל בעיה שיש בחיים אפשר לפתור בשלושת הדרכים האלה. אוקיי? אם רבת עם הבוס, רבת עם האישה, רבת עם האישה, לא משנה מה, אלה הדברים. אז אחד, זה ללמוד לחיות עם זה. זה קצת מבאס, אין מה לעשות. אז יש אנשים שסובלים שנים מכאבי גב, והם יודעים לנהל את זה. כשזה מגיע, הם הולכים משהו נגד כאבים, הם הולכים לטיפולים, הם מחממים את המקום, והם חיים עם זה. אין מה לעשות. האופציה השנייה, זה מה שנקרא, אנחנו קוראים לזה הטיפול השמרני. מה זה אומר הטיפול השמרני? זה אומר לקחת כדורים ולעשות פיזיותרפיה, ופילאטיס, וטווינה, ויוגה, וזה לא מדע מדויק, זה תחום מאוד מאוד אפור, אין פה שחור ולבן. אין פה איזושהי טבלה שאומרת, אוקיי, בן אדם בן 50, יש לו כאבי גב, שיעשה פילאטיס. לא, זה הרבה מה שמתאים לך, הרבה מאוד ניסוי וטעייה. יש אנשים שפילאטיס שינה להם את החיים, ויש אנשים שלא התחברו. ויש אנשים שהביקיו לייזר שינה להם את החיים, ויש אנשים שלא מבינים למה הם שינו 3,000 שקל בשביל הדבר הזה. אז זה לא מדע מדויק, אבל זה הרבה מאוד ניסוי וטעייה, ובסופו של דבר זה חולף. וכמו שאמרתי מקודם, הרפואה היא מניעתית. זאת אומרת, אנחנו לא רוצים להגיע למצב של הכאבי גב. אז כן נמנע את זה על ידי פעילות גופנית כמה שניתן. אז אמרנו 3 אופציות. דרך אחת זה ללמוד לחיות עם זה, הדרך השנייה זה הטיפול השמרני, מה שרוב האנשים נמצאים בה, עושים טיפולים כאלה ואחרים. באופציה השלישית, אם כבר נתנו לי מיקרופון בקהל, אז אני אדבר על מה שאני עושה, שזה ניתוחים בעמוד השדרה. אז ניתוחים בעמוד השדרה זו האופציה האחרונה. ניתוח בעמוד השדרה אנחנו לא רוצים להגיע, זה הדבר האחרון שאנחנו רוצים לעשות. אבל אם אין ברירה, וכשאין ברירה אנחנו אומרים שיש איזושהי בעיה אמיתית בעמוד השדרה שנצפתה בבדיקת CT, בדיקת MRI, לא משנה מה, ונתנו לזה צ'אנס לטיפול השמרני, משהו בין 3-4 חודשים, או שיש איזושהי הפרעה נוירולוגית כתוצאה מהבעיה הזאת, אז אנחנו מגיעים לניתוח. אז מה שאנחנו רואים פה זה ניתוחים שאני עושה. הניתוח נעשה בשיטה זעיר פולשנית, וזה אומר שהרפואה כיום, או בכלל הכירורגים, הולכים יותר ויותר לכיוון של זעיר פולשני, כי אנחנו מאמינים שהבן אדם מחלים יותר מהר, אנחנו פחות פוגעים ברקמות הרכות, ומה שאתם רואים פה זה ניתוח גב, שאני מכניס איזשהו טיוב
לתוך תעלת השדרה, הקוטר שלו הוא 2 סנטימטרים, הוא עובד תחת מיקרוסקופ, הדבר הגדול הזה פה הוא מיקרוסקופ, ואם בעבר בן אדם שעבר ניתוח דיסק היה נשאר 3 ימים בבית חולים, עם נקזים, חתך גדול, כיום אם עושים את הניתוח הזה בבוקר, אז אחרי צהריים הוא כבר הולך הביתה. אז זו ההתקדמות שלנו מבחינתנו הכירורגית. זהו. ואחרי מחיאות הכפיים, שאלות. יש לכם הזדמנות, הקטע מומחה, כאן בבקשה. רציתי לשאול אותך, מה אחוזי ההצלחה, א', וכבוגרת וינגייט בחינוך הגופני, אני עברתי 7 תאונות דרכים בעבודה, ואני עדיין מתפקדת, אבל לא זה העניין. זה לא לצאת להליכה בפעילות הגופנית, אני רצה, אני הולכת. עבודת הגמר שלי בווינגייט, אני לא אלאה אותך, התזה שלי הייתה ש99% מהפעולות היומיומיות, למשל סחיבת הסלים שאנחנו לא מחלקים, הישיבה שלנו, היציבה שלנו, שטיפת הרצפות, וכנגד הדברים הקלוקלים שאנחנו עושים ביום יום, אני נתתי את איך לשבת ואיך להיות יציב ומה לעשות נכון בפעולות היומיומיות שלנו. וזה מה שמשמר אותי כאישה בת 78. מזל טוב. אני מסכים איתך, ומה שאת מדברת עליו זה משהו שנקרא ארגונומיה. והארגונומיה היא תורה שלמה שמדברת על איך צריך לשבת, ואיך צריך לשבת מול מחשב, איפה שמניחים את היד הוא צריך להיות בגובה של העכבר, והגובה של המסך צריך להיות בגובה העיניים. כל הדברים האלה, זאת אומרת, יש פתולוגיות שאנחנו מכירים שהן קשורות לעבודה, חד משמעית, הכירורגים, אנשים שעובדים כל היום ככה עם הצוואר למטה. יש לנו בעיה מאוד מאוד קשה של עמוד השדרה הצווארי. זה משהו שהוא ידוע, זה משהו שהוא מטופל, אז אם שמת לב, כיום אנחנו עושים את הניתוחים עם המיקרוסקופ, ברגע שאני שומר על הצוואר שלי בזה שאני מסתכל למעלה, אבל אני עובד למטה. אז יש תורה שלמה שמדברת על זה, ופיזיותרפיסטים ואנשים מקצוענים שהולכים נגד לחברות הייטק ומייעצים להם, וזה סופר חשוב ואני סופר מסכים איתך. לגבי אחוזי הצלחה, לגבי אחוזי הצלחה של הניתוחים האלה, זה ניתוח שהוא, אני אישית עושה אותו כבר 4 שנים, ואני חושב שהוא מעל 98% הצלחה. תודה. הפרופסור לוין. אייל, תודה, הצגת נפלא. אמרת שאתה לא מתעסק בפוליטיקה, אני בכל זאת אשאל אותך, איך מחזקים את עמוד השדרה של הפוליטיקאים שלנו? הופה! לא קיימת תרופה כזו. אני אופטימי, אבל זה צריך להיות ניתוח גדול. אם אי אפשר לחיות עם זה, הטיפול השמרני כשל, אז צריך לחתוך. אני איתך. אחוזי ההצלחה. 0. שאלות נוספות? חברים, חברות? תודה רבה לך, הדוקטורים.